שלום, וברוכים הבאים לסרטון הרביעי של סרטוט. אני אמילי שולמן, סרטטית בי"ב בקבוצה. אז בואו נזכיר מה למדנו שיעור קודם בקצרה. שיעור קודם דיברנו על אסמבלים והאפשרויות השונות שיש בתוכו. הכנסת חלקים לאסמבלי, מייטים בין חלקים ומדידות. היום בשיעור נעבוד על שיט מטל, הגדרת חומרים, חישובי משקלים וחישובי מרכז כובד, שזה משהו שהוא מאוד נחוץ בעונת הבנייה של ה-FRC, כדי שתדעו לתכנן את הרובוט שלכם בצורה הכי יעילה. אז בואו נתחיל בסרטוט. אנחנו משתמשים בשיט מטל כדי ליצור כיפופים שעוזרים לנו לקבע חלקים בצורה יותר טובה. בנוסף לכך, הכיפופים מחזקים את החלק ומונעים מיקום שלו. בואו נראה דוגמאות. הנה חלק של רייש, שנוצר על ידי שיט מטל. עשינו בו גם חורים, כדי שנוכל לקבע פלטה אחת לשנייה באמצעות הרייש. אז עכשיו, כדי להדגים את החוזק של השיט מטל, אני אקח נייר, ואני אנסה לקפל אותו, ואני אראה שקל לי לקפל. ואז אני אקח את שתי הפינות של הנייר, ואני אעשה בהם כיפופים. ואז אני אראה שהרבה יותר קשה לי לקפל את הנייר. מה שזה אומר לנו, שכיפופים בשיט מטל עוזרים לנו לשמור על החוזק של החומר, ולמנוע שהוא יתקפל. כדי להשתמש בשיט מטל, תוודאו שיש לכם את הלשונית של השיט מטל. ואם לא, אז תוסיפו אותה על ידי לחיצה ימנית על לשונית כלשהי, ואז תבחרו בלשונית של השיט מטל. צריך ללחוץ על הכפתור של שיט מטל ולהתחיל את הסקץ' מבייס פלנג'. אין כל כך הבדל בין הסקץ' הרגיל לסקץ' של הבייס פלנג', אבל אנחנו נבחר לשרטט בו. בואו נשרטט נגיד מלבן ונקבע לו מידות שהוא יהיה שחור. מאוד חשוב להגדיר את הצורות ולעשות את כל הקווים שחורים ולא כחולים לפני שאנחנו נותנים את העובי בשיט מטל. לאחר מכן נגדיר לו עובי, נגיד 2 מילימטר. כדי להפוך את המלבן שלנו מפלטה לחלק מכופף, אנחנו נבחר בכפתור של ה-Edge Flange שבלשונית של השיט מטל ונבחר את הצלע שאנחנו רוצים לכופף. בצד שמאל תיפתח לנו חלונית שבה נצטרך להגדיר את רדיוס הכיפוף שאנחנו ממליצים שיהיה לפחות 1 מילימטר יותר מהעובי. לדוגמה, אם העובי של החלק הגדרנו אותו כ2 מילימטר, נרצה שרדיוס הכיפוף יהיה לפחות 3. נצטרך להגדיר גם את אורך הכיפוף שלנו, נגיד 50 מילימטר, ותוכלו לבחור גם את הסגנון כיפוף. אנחנו נבחר ב-90 מעלות, שזה הברירת מחדל. תוכלו ללחוץ על עוד צלע ויתקבל לכם את אותו כיפוף במקום שבחרתם. כלומר, אתם יכולים לעשות ריישים, חטים או כל צורה שתרצו עם כמה כיפופים שתרצו. נלחץ על ה-V ואז תראו שהתקבל החטא היפה שלנו. דרך טובה לזהות בעיות בחלק היא לראות את החלק בצורה השטוחה שלו, וזה על ידי לחיצה על הכפתור של הפלטן בלשונית של השיט מטל. עכשיו נוכל לראות גם את מקומות הכיפוף והאם נוכל לייצר חלק כזה. בואו ניקח לדוגמה חלק שאנחנו לא יכולים לייצר. למה אנחנו לא יכולים לייצר אותו? זה חלק שנראה לנו טוב בעין, הוא נראה טוב ויפה, אבל לאחר שנראה אותו בפלטן, אנחנו נראה שאנחנו לא יכולים לייצר חלק כזה, כי כדי לכופף חלק צריך להכניס לו סכין חמה, ככה זה מתכופף. ובחלק הזה אתם תוכלו לראות שאין גישה כדי לכופף. לכן לא נוכל לייצר חלק כזה. אבל את החטא שסרטטנו מקודם אנחנו כן נוכל לייצר. כמו שאמרנו לפני כמה שיעורים, אנחנו עושים פילטים משתי סיבות. דבר ראשון, חיזוק החומר ובטיחות השימוש. סיבות אלה הן תקפות גם לחלקים מכופפים, אז אנחנו נהיה חייבים לעשות פילטים לכל הפינות בחלק. אם נרצה לעשות חורים בפאה שכיפפנו, לא נוכל לעשות זאת דרך הסקץ' ונהיה חייבים לעשות אקסטרוד קאט. בשביל שהתוכנה תדע איך לעשות את הכיפוף בצורה הכי טובה, היא צריכה לדעת את סוג החומר של החלק בשביל להגדיר אותו. ובשביל להגדיר אותו, אנחנו נלך לפיצ'ר מנג'ר ונלחץ על מטריאל, ומתוך זה נבחר את החומר שאנחנו רוצים מתוך כל החומרים, ובאמת יש שם שלל של חומרים.
יש טיטניום, יש ברזל, יש פלסטיק. בואו נבחר נגיד אלומיניום, שזה חומר שאנחנו משתמשים בו הרבה ב-FRC. אלומיניום 6061. נלחץ על apply, והחומר מוגדר. בגלל שכפי שאתם יודעים, ב-FRC יש הגבלת משקל, אז אנחנו נצטרך בסרטוט גם כל הזמן לפקח על המשקל של הרובוט. והסוליד יודע לעשות את זה. זו אפשרות מאוד מגניבה שלו. אז אחרי שהגדרנו בעצם את החומר, שזה משהו שמאוד חשוב, כדי שנוכל בעצם לחשב את המשקל, נוכל לחשב את המשקל באמצעות כפתור ה-Mass Properties שבלשונית ה-Evaluate. ואז נוכל לראות את המשקל בגרמים וגם את מרכז הכובד. וואו, זה היה שיעור מעניין. אם אתם רוצים לצפות בשיעור הקודם, לחצו כאן. אם אתם רוצים לצפות בשיעור הבא, לחצו כאן. אם אתם רוצים להירשם לערוץ, לחצו כאן. תודה שצפיתם.